שמות. אני ויאמר מלך מצרים למלך יהודה לדריות, ששמע אחת שפרה ושמע שני תבואה. מה שאומר במקום, שפרה זה יוכבד, שהייתה משפרת את הבלד, הייתה מרמישה אותו, הייתה מרחיצה אותו וכו'. ויפועה זה מרים, מרים, זה מרים. אז אני שואל שאלה, איך התורה מכנה את השניים הגדולות האלה שיוכבד ידה את משה רבינו, שהוא כנראה ששם רבו בישראל, דבר ראשון, ומרים, כתוב מרים הנביאה, שהייתה נביאה ויצרה את משה רבינו וכו', איך קוראים להם לשמות הנביאה? נכון. שפרה ותבואה. איך התורה קוראת להם בשם האלה? שמע אחת שפרה ושמע אחת שפרה ושמע אחת שפרה ושמע אחת שפרה. א', זה שאלה. שאלה שנייה, דיבורי שאני ביע. ספתה את 40 שנה ספתה את ישראל. ומה קוראים לחזר? אישית לפעילות שהייתה עושה פעילות לבית המקדש. זה הרמה העליונה שלה. איך יכול להיות? נכון. הייתה דברה נביאה, אישה נביאה. אישית לפעילות שהייתה עושה לפעילות לבית המדרש, לבית המקדש. מה הנושא הזה? אותה דיבורה מעצמה, כשהיא רצתה לומר שירה על יעל שהרגה שיסרה, יעל שהרגה שיסרה, מה אמרה עליה? אמרה עליה, תבורך מן השם יעל, יעל שטחי ורקילי. היא גיבורה בישראל, עם ישראל, את עם ישראל כולו משיסרה. ומה אמרה עליה? אמרה יעל שתחבר, חכמים אמרו מה זה יעל שתחבר, שהייתה עושה כבוד לבעלה, שהייתה עושה כבוד לבעלה. עכשיו, איך יכול להיות? שיאמרו שהייתה גיבורת חייל וכולי וכולי, מה זה שהייתה עושה לבעלה? אם כי שלוש השאלות האלה, אני אמנם, אני אומר לך בלשון קצת, אבל בכתב יפה, כתבתי יפה יותר. בשמה בני? בשמה בני, כן. כן. כתבתי יותר. השלושת השאלות האלה, אני עוד אעביר עד שאלה אחת. האישה היא נביאה. שהיא שופטת, היא רמת קרבות, תהיה כמה שלי, היא לא יכולה לזוז מהעיקר שהיא באה לעולם, לעולם הזה, הדברים העיקריים שיש לה, דבר ראשון, לגדל ילדים, מאז שנולדו ועד שיתחנכו וכו'. זה המקצוע שלה, לגדל את הילדים. המקצוע של הפתילות, אז היה בנשים, הנשים שהיו עושות פתילות. הגברים לא יודעים לעשות פתילות, והנשים היו עושות פתילות. ואכן גבורה, פעירותה באותו העבודה שלה, של הנשים. כן. לא בנבואתה ולא בשלום רפואה. עכשיו, לחבית בעלה, זה כל הבית, זה כל השלום האישה, זה השלום של הבית. אני מחבית את בעלה, אני עושה רצון בעלה, עושה רצון בעלה, כתוב, עושה רצון בעלה, אז זה הדבר החשוב ביותר.
זה אני פירשתי. עכשיו, מי אמר להם שפרעה פרעה? מי? פרעה נתן להם את השם הזה, שפרעה פרעה. למה? אמרים, אם יקראו להם עם שם יוכב איזה שם מרים, אז הם לא יכולים להרוג את הילדים. אבל אם ישנה את השם שלהם, אז יהיו מסריות, כי לא יכולים לעשות דבר כזה. זה גם כתוב הרבה חידושים.